מתחילים לומר משיב הרוח מוריד הגשם בתפילת מוסף של יום טוב האחרון של חג שמחת תורה, ופוסקים בתפילת מוסף של יום טוב הראשון של פסח, ואסור ליחיד להזכיר משיב הרוח מוריד הגשם עד שיכריז השליח ציבור תחילה. לפיכך, אם היה חולה או אנוס, לא יקדים תפילתו לתפילת הציבור, לפי שאסור להזכיר עד שיאמר השליח ציבור, אבל אם יודע שכבר הכריז השליח ציבור, אף על פי שהוא לא שמע, מזכיר משב הרוח ומוריד הגשם. בימות הגשמים, אם לא אמר משב הרוח ומוריד הגשם, אלא המשיך לומר מוריד הטל, אם נזכר באמצע הברכה, טוב שיחזור לומר מוריד הגשם, וימשיך משם בעלה. ואם אמר ברוך אתה השם, מחיי המתים, ימשיך אתה קדוש וכו', ולא יפסיק לומר, משיב ברוך מוריד הגשם, בין ברכה לברכה. ואם הזכיר שם השם, אינו רשאי לומר למדני חוקיך, ולחזור מעתה גיבור, אלא יסיים מחיי המתים. וימשיך כסדר. וכל שהזכיר שם השם שוב אינו חוזר, וכל זה לפי מנהגנו, שאנו רגילים לומר, מוריד הטל בכל ימות הקיץ. וממילא אם בחורף לא הזכיר גשם, בוודאי שאמר מוריד הטל כהרגלו, לפיכך אינו צריך לחזור. אבל הנוהגים שלא לומר טל בימות הקיץ, אלא רב להושיע מחלכי חיים בחסד, ואמר כן בימות הגשמים והשמיט משיב הרוח מוריד הגשם, אם נזכר באמצע הברכה, חוזר להזכיר גשם. ואם אמר ברוך אתה השם שבסוף הברכה יסיים למדני חוקיך ויחזור להזכיר גשם. ואם חטא מחיי המתים, יאמר שם בין ברכה לברכה משיב ברוך מוריד הגשם, ואם התחיל בברכת אתה קדוש, אפילו לא אמר אלא תיבה אחת, חוזר לראש התפילה. שליח ציבור ששכח להזכיר בימות הגשמים מוריד הגשם וגם לא אמר מוריד הטל, והתחיל לומר נקדישך דינו כאילו התחיל ברכת אתה קדוש, שהקדושה התחילת ברכת אתה קדוש, וצריך לחזור לראש התפילה. החל מתפילת מוסף של יום טוב ראשון של פסח, מפסיקים לומר משיב הרוח ומוריד הגשם, ואומרים במקום זה מוריד הטל. ואם טעה בימות החמה והזכיר מוריד הגשם, אם נזכר באמצע הברכה, חוזר לראש הברכה. הוא מתחיל לצא גיבור לעולם השם, ואם התחיל מרב להושיע מוריד הטל, גם כן יצא. ואם נזכר אחר שאמר ברוך אתה השם, קודם שסיים מחיי המתים, יאמר למדני חוקיך שיראה כאומר פסוק בלבד, ויחזור לאתה גיבור. ואם לא נזכר עד שסיים מחיי המתים, אף על פי שלא התחיל אתה קדוש, חוזר לראש התפילה, ואפילו במקום שצריכים לגשמים בימות החמה, אם הזכיר מוריד הגשם, מחזירים אותו. אם טעה בימות הקיץ, ואמר משיב הרוח מוריד הגשם, מחזירים אותו, וחוזר לראש הברכה, ואם סיים הברכה, חוזר לראש התפילה. ויש אומרים שאפילו אם לא התחיל בברכה שאחריה, חוזר לראש. ויש אומרים שזה דווקא אם התחיל בברכה שאחריה, אבל אם לא התחיל בברכה שאחריה, הווה כמו שעומד עדיין באותה ברכה וחוזר לראש הברכה, ולא לראש התפילה. וכתבו במאמר מורדכי וביאור הלכה דלדינה, אחר שסיים הברכה, אפילו לא התחיל עדיין ברכה שאחריה, חוזר לראש התפילה. אם טעה בימות הקיץ ואמר משיב הרוח מוריד הגשם, ומיד תוך כדי דיבור תיקן ואמר מוריד הטל. יש מי שכתב שאין זה מועיל לתקן את מה שקלקל, שאחר שאמר דבר שהוא סימן כללה בקיץ, לא מהנה מה שתיקן בתוך כדי דיבור, לומר מוריד הטל, אלא צריך לחזור לאתה גיבור ולומר כסדר מוריד הטל. ואם חטא מחיי המתים צריך לחזור לראש התפילה, ויש חולקים ואומרים שגם כאן מהנה תיקון בתוך כדי דיבור. מנהגנו לומר בכל רם בתוך 30 יום לסוכות משיב הרוח מוריד הגשם, כדי להזכיר לציבור לומר כן
וכן בראש חודש ובכל המועד מנהגנו לומר באמצע הלחש בכל רם תיבות יעלה ויבוא שמזכיר בתפילה. בימות הקיץ, אם נסתפק אם אמר משב הרוח מוריד הגשם או מוריד הטל, אם הוא בתוך 30 יום מיום טוב של פסח צריך לחזור, שחזקה שאמר מה שהיה רגיל לומר קודם לכן. ואם הוא אחר 30 יום הרי הוא בחזקת שאמר מוריד הטל ולא צריך לחזור. ואם ביום הראשון של פסח אמר 90 פעם מוריד הטל, דהיינו שחוזר על מחיי המתים אתר בראשי המוריד הטל, 90 פעם כנגד 30 יום שמזכיר בהם בתפילתו, 3 פעמים בכל יום מוריד הטל, אם מסתפק לאחר מכן אם אמר מוריד הגשם או מוריד הטל, הרי הוא בחזקת שלא הזכיר גשם ואינו חוזר. מי שנסתפק בימות החמה אם הזכיר מוריד הגשם תוך 30 יום ליום טוב של פסח, צריך לחזור ולהתפלל. גם אם נסתפק בזה רק אחרי שסיים תפילתו. וכל שכן אם נסתפק בזה כשנמצא באותה ברכה. אפילו אם יודע בעצמו קודם 30 יום שכבר לשונו התרגלה שלא להזכיר גשם אין זה מועיל, וכל שהוא בתוך 30 יום ואינו יודע בוודאות שלא הזכיר גשם צריך לחזור, ואם לאחר 30 יום יראה הפעם אחת שטעה והזכיר גשם, לא איבד את חזקתו שכבר התרגלה לשונו שלא להזכיר גשם, ולכן אם לאחר נסתפק אם הזכיר גשם אינו חוזר. ואף לעניין שאלת טל ומטר, אם הוא לאחר 30 יום אינו חוזר ואין צריך להשלים עד 90 תפילות, אף על פי שבשבתות אין שואלים טל ומטר, ושליח ציבור קבוע די לו ב-18 ימים אחר החג, כדי שנאמר שחזקה שיתרגל שלא הזכיר גשם. מי שטעה בימות הקיץ אחר 30 יום ואמר בתפילתו משיב הרוח ומוריד הגשם, צריך לחזור כפי הדין שאין החזקה מועילה אלא בספק. ומי שטעה בתוך 30 יום אחר יום טוב ראשון של פסח והזכיר משיב הרוח ומוריד הגשם וחזר ותיקן טעותו, לא סתר חזקתו משום אותה טעות, ולכן אם נסתפק אם הזכיר גשם לאחר 30 יום, הרי הוא בכלל חזקה שכבר התרגלה לשונו שלא להזכיר גשם ואינו חוזר. מכל מקום שנפסק להלכה שאם טעה חוזר לראש הברכה שטעה בה, זהו רק כשטעה בשוגג, אבל במזיד או במתכוון לעולם חוזר לראש התפילה. אם סך שיחת חולין באמצע התפילה, אם לא שהה כדי לגמור את כולה, חוזר לתחילת הברכה שפסק בה, אף על פי שהפסיק במזיד. במקום שאמור שחוזר לראש התפילה, כגון מי שטעה בשלוש ראשונות, באופן שצריך לחזור לראש. אינו צריך לחזור פסוק, השם שפתי תפתח, ויש אמור שאם ישלים תפילתו ונזכר שטעה בדברים המחזרים אותו, צריך לחזור ולומר את הפסוק השם שפתי תפתח, וכן ראוי לנהוג. מנהגנו לומר משב הרוח מוריד הגשם הגימל בסגול, ואין לשנות ולומר הגימל בקמץ. ברוך אדוני לעולם אמן ואמן.